ידוע שהמלאכים מלאכים רצו לומר שירה. אמר הקדוש ברוך הוא, לא, מעשי ידיי טובים בים ואתם אומרים שירה. אז יש שלמדו מפה שכאשר אויבי האומה נופלים, אסור לשמוח. גם ידוע שזה אחד מההסברים למה לא אומרים הלל שלם בשבי של פסח, מעשה ידיי טובים בים אתם אומרים שירה. אז יש בזה ארבע שיטות, שתיים שם ארבע. השיטה הראשונה היא שמעשה ידיי טובים בים זה היהודים, זה לא המצרים. מאמר חז"ל, מעשה ידיי טובים בים, הוא מופיע בסנהדרין ל"ט עמוד ב' ומגילה י' עמוד ב'. ולא קרב זה אל זה כל הלילה. מי זה לא קרב זה אל זה? דרשת חז"ל, המלאכים. כי בישעיהו בא וקרא זה אל זה, פה לא קרב זה אל זה. באותה שעה ביקשו מלאכי השרת לומר שירה לפני הקדוש ברוך הוא, אמר להם הקדוש ברוך הוא, מעשה ידיי טובעין בים ואתם אומרים שירה לפניי. מי זה מעשה ידיי? זה היהודים טובעין בים, עוברים בים. הם לא טובים אבל הם בסכנה, עלולים כל רגע לטבוע. הרי זה לא כמו בציורים שנפתחה אוטוסטרדה, אלא נכנסו למים והרטיבו את הנעליים, ומשה רבינו סימן הלאה ומים עד הברכיים, הלאה מים עד המותניים, מה עד החזה, עד הצוואר, עד הפה, והמשיכו ללכת. זהו, מסירות נפש, ואז נפתח. אבל לא נפתח אוטוסטרדה, נפתח ממול. ראה הים וינוס. טובים בים. הולכים בים, מעשי ידיי טובים בים ואתם אומרים שירה. רגע, אז על מה המלאכים רצו לומר שירה? על מה? הם תמיד אומרים שירה. כולם קדושים, כולם טהורים, כולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה ושירה, בשירה ובזמרה מפרים ושברים. אז הם אומרים שירה ביום, הם אומרים שירה בלילה. יש שירה בלילה, ולא קרב זה אל זה כל הלילה. כל לילה הם אומרים שירה. הלילה רצו לומר שירה, אמר הקדוש ברוך הוא, לא, לא אומרים שירה. מעשה ידיי היהודים טובים בים. תנחומה. ישראל היו נתונים בצרה בים, פחד אימים. וגם אם נתעקש לומר שהיה אוטוסטרדה, אבל לך תדע, במים להם חומה מימינה משמאלה, אם זה לא ייפול.
באו מלאכי השרת לקלס לקדוש ברוך הוא, נזף בהם, אמר להם הקדוש ברוך הוא, בניי נתונים בצרה ואתם מקלסים לפניי. מי זה בניי? התחלת המדרש. ישראל היו נתונים בצרה. שמות רבה, כף ג' זין. ביקשו מלאכים לומר שירה באותו לילה שעברו ישראל את הים, ולא הניחם הקדוש ברוך הוא. אמר להם, ליגיונותיי נתונים בצרה ואתם אומרים לפני שירה. מי זה ליגיונותיי? הם לא המצרים, הם לא ליגיונות של הקדוש ברוך הוא. לפי זה כל הקושיה לא מתחילה, שאסור לשמוח כשגויים נופלים, נהרגים, כל מיני מחבלים, כל מיני אויבים. מעשה ידיי טובים בים זה יהודים. מפורש בתנחומה ומפורש בשמות רבה. אבל הרבה מרבותינו לא הבינו כך. אף על פי שזה פירוש מאוד לאומי. הפירוש הזה נכון. מה הפירוש הזה נכון? זה כתוב מדרש תנחומא ומדרש רבא. השאלה אם זה מה שהגמרא אומר. האם אפשר להכניס את זה בגמרא? ואם לא, אז זה מחלוקת בין הגמרא והמדרשים, או שהם לא מדברים על אותו דבר. שהגמרא, שהמדרשים מדברים על בלילה, כשאנחנו עברנו, ומדובר בשירה הקבועה של המלאכים. וחז"ל מדברים אחרי קריאת ים סוף וטבעו כל המצרים, אז רצו לומר שירה. הם לא מדברים על אותו דבר, אין מחלוקת. הרי הבית יוסף מביא בשם שיבולי הלקט, כי המצרים טבעו ולכן לא אומרים הלל שלם. וכן מובא במשתברוה. סימן תו צדי. נו, אבל זה דת יחיד. שלא אומרים על האל, כולם מסכימים. אבל הסיבה היא אחרת. היא בגלל שזה אותם הקורבנות כל יום בפסח. מה שאין כמסוכות, שכל יום זה קורבן אחר. ידוע 70 פרי החג, קורבנות חלוקים. זה הטעם העיקרי שמובא בגמרא. בגמרא, ערכין, כתוב, הקורבנות לא חלוקים, ולכן לא אומרים הלל. אבל כתוב, מה אומר הבית יוסף? זה לא גמרא, זה שיבולי הלקט. אז יש טעם אחר, עיקרי, זה טעם מצטרף. עכשיו נראה מה כתוב בגמרא. האם בגמרא מדובר מעשה ידיי טובים בים ואתם אומרים שירה, מדובר ביהודים או במצרים? מגילה י' עמוד ב'. והיה כאשר סס השם אליכם להיטיב אתכם, כן יסיס להרע אתכם. זה פתיחתא. זאת אומרת, אחד החכמים, לפני שהוא נתן שיעור על פורים, הוא פתח בדברים האלה. כאשר סס השם עליכם, להיטיב אתכם, כן יסיס להרע אתכם. השם יסיס שיהיה לכם רע. למי? לנו, ליהודים. כן, יסיס. עונש.
שואלת הגמרא, ומי חדי הקדוש ברוך הוא במפלתן של רשעים? הקדוש ברוך הוא שמח שרשעים נופלים? לא, וכתיב, בצאת לפני החלוץ, ואומרים, הודו לשם, כי לא עולם חסדו. אמר ביוחנן, מפני מה לא נאמר כי טוב, לפי שאין הקדוש ברוך הוא שמח במפלתן של רשעים. כשיוצאים לקרב, יהושפט יוצא לקרב נגד, לא יודע, גבעונים, המונים, אז אומרים, הודו לשם, כי לא עולם חסדו. לא הודו לשם כי טוב, הודו לשם, כי לא עולם חסדו. למה לא אומרים כי טוב? אין הקדוש ברוך הוא שמח במפלתם של רשעים. אז איך אתה אומר? איך הפסוק אומר? ויהיה כאשר שס השם אליכם, להיטיב אתכם, כן יסיס להרע אתכם. עוד קושיה, ואמר רבי יוחנן, מה ידכתיב ולא קרב זה על זה כל הלילה? ביקשו מלאכי השרת לומר שירה, אמר הקדוש ברוך הוא, מעשה ידיי טובים בים, ואתם אומרים שירה. רגע, רגע, אז במי מדובר פה? קודם כל, הדוגמה הראשונה, לפני החלוץ, אין הקדוש ברוך הוא חפץ מפלתם של רשעים. מי זה הרשעים? זה הגבעונים וההמונים. והוא אומר, צבא של יהושפט, הודו לשם, כי לא חסדו, לא כי טוב. אז מי זה הרשעים שם? זה הם, זה האויבים. וגם פה, לא קרב זה, זה כל הלילה. הקדוש ברוך הוא, אינו, אתה מקשה. מה, הקדוש ברוך הוא שמח בפלתם של רשעים? הרי כתוב, לא קרב זה אל זה, ביקשו מלאכי השרת, מעשי ידיי טובים בים, ואתם אומרים שירה. מי זה מפה, מי זה מעשי ידיי טובים בים ואומרים שירה? זה המצרים. זה מפלתם של רשעים. אי אפשר לומר שהיהודים הם בצרה. בצרה כן. ודאי, תנחומה, הם בצרה. אבל אפשר לקרוא לזה מפלתם של רשעים? וגם לא קרה לנו שום דבר בסוף. אז מה זאת אומרת? המלאכים רצו לומר שירה? אמר השם, לא, לא, לא. אני לא סומך במפלתם של רשעים. המלאכים רצו לומר שירה על זה שאנחנו טובים? ודאי שלא. הם רצו לומר שירה על המצרים. וכן הבינו שתי קושיות על הפסוק. כאשר יסוס, כאשר סס השם עליכם, להיטיב אתכם, כן יסיס לרע אתכם. קושיה ראשונה, הצבא של יהושפט, שלא מרודו לשם כי טוב, זה לא טוב שהורגים המונים ומואבים. גם הם בני אדם, הם גם מעשי ידיי. והדוגמה השנייה, לא קרב זה, שהמלאכים רצו לומר שירה. לא, לא לומר שירה, זה לא טוב. שטובים, שהרשעים מתים, מי זה הרשעים? זה המצרים, שטובים. הקדוש ברוך הוא לא שמח, וכן זה שתי קושיות על הפסוק. תירוץ, איננו שש. אבל אחרים מסיס. הקדוש ברוך הוא לא שש, אבל הוא מסיס אחרים. די קנמי. דכתיב וכן יסיס, ולא כן יסוס. כלומר, כאשר הקדוש ברוך הוא רוצה להניש אותם, אותנו, כמו שהוא שש להיטיב לנו ברכה על הארץ, הוא מסיס אחרים, לעשות לנו צרות. מי זה אחרים? חסרים אחרים? חסרים גרמנים ונאצים והיטלר ורומאים ויוונים? ומסיס, הם שמחים, הם מתלהבים להציק לנו. הוא גורם להם להתלהב. למה גורם להם להתלהב? אחרי, כדי שיעשו עבודתם. עבודתם להציק לנו? אבל זה גלות, זה חורבן, זה עונש. העונש מחפר. אז הקדוש ברוך הוא מלהיב אותם, מסיס אותם, כדי שיציקו לנו. והם עושים את זה, הנאצים וכזאת
התלהבות ודייקנות וכו' וכו'. כי זה הקדוש ברוך הוא, הוא מסיס אחרים, הוא לא סס. וכן, איך אתה אומר, כאשר סס, כן יסיס, הקדוש ברוך הוא לא חפץ בפנים של רשעים? לא, מסיס אחרים. אז בפסוק הזה, כשהשם יסיס להרע, זה לנו, זה אתכם. כי אנחנו הרשעים, אז הקדוש ברוך הוא מניש אותנו. אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה במפלתם של רשעים. גם רשעים אמונים ומואבים, גם רשעים מצרים. קל וחומר רשעים אותנו. כשאנחנו רשעים, רשעים, חורבן בית ראשון, היינו רשעים, חורבן וכולו. אחרת לא הם הביא חורבן. ואז הוא שולח צרות. אז לא, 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 הוא לא סס, אבל הוא מסיס אחרים. כי אם אדם, רבי יוסף, אלבו בספר העיקרים, לא עושה דבר מתוך שמחה, הוא לא עושה טוב. ולצערנו, הגויים צריכים לעשות לנו צרות, זה גלות. אז צריך שעשו את זה במרץ ובשמחה, אחרת לא, לא, לא יעשו. אם כן, הפסוק מדבר על להרע לנו, אבל שתי הקושיות על הפסוק זה להרע על עמון ומואב, לעמון ויבון, וזה להרע למצרים. הקים אמר חז"ל, מעשה ידיי טובים בים ואתם אומרים שירה, זה נאמר בגמרא על מצרים. לא עלינו, רק שאלות בסוף, לא עלינו, כי זה מספיק מסובך ככה, שאנחנו עוברים את הים. אם כן, זה לא, אז הפירוש הראשון, נכון, תנחומה, מדרש רבה, המלאכים רצו לומר שירה, שירה קבועה, שירת לילה. אומרים בלילה, אומרים ביום, תמיד אומרים שירה. אבל הגמרא, זה משהו אחר. זה השירה אחרי כל הניצחון וכל התביעה וכו' וכו'. לא עלינו. וכן הבין משך חוכמה. פרשת בו, פסוק י"ב, פסוק פרק י"ב, פסוק לא זוכר, ט"ו. הוא אומר, מתי נצטווינו על שביעי של פסח? במצרים. למה במצרים? לא אחרי שביעי של פסח, נצטווינו שביעי של פסח לדורות, אלא עוד במצרים. למה? שלא תחשוב שהשמחה בשביעי של פסח זה בגלל שהמצרים טבעו. לא. אלא זה בגלל הגאולה. ודאי אנחנו שמחים על הגאולה. כי הקדוש ברוך הוא אינו שמח במפלתם של רשעים. לא על זה עושים חגיגה. החגיגה זה על זה שיצאנו ממצרים. אנחנו נציבה על זה לפני היציאה ולא אחרי שזה קרה. וזה לא שונו. הנה ממצרים נתבעו בים סוף ביום שביעי של פסח. ואם היה אומר השם יתברך שיעשו בשביעי מקרא קודש, אז היה מדמה אדם שהשם ציווה לעשות חג לשמוח במפלתם של רשעים. איזה רשעים? המצרים. ובאמת הלא מצינו שלא אמרו לפניו שירה. המלאכים. שנאמר ולא קרב זה אל זה, שאין הקדוש ברוך הוא שמח במפלתם של רשעים. ולכן אמר בארץ מצרים שיעשו חג בשביעי, ולהורות שאין החג מסיבת מפלת מצרים בים, שציווה להם
טרם שנטבעו בים. וכן מפרש בילקוט רמז טרנד, שלכן לא כתב שמחה בפסח. ואין אומרים הלל, כל שיבה, משום מדבר אויביך, אל תשמח. מה אומר הילקוט? ושמחתם לפני השם אלוקיכם שבעת ימים. אתה מוצא שלוש שמחות. כתיב בה ושמחת בחגיך, והיית אך שמח, ושמחתם לפני השם אלוקיכם שבעת ימים. אבל בפסח אין אתה מוצא שכתוב בו אפילו שמחה אחת. למה? בשביל שמתו בו המצרים. כלומר, הוא מביא האור סמר, המשך חוכמה, שזה באמת צינן את השמחה. והם אומרים הלל, כל שיבה, אם אפשר לפרט, תשמח. ולמה? אמר תהילים, לכן כתוב בתהילים, גם אני אותך, בכלי נבל וכולו, תרננה שפתי, כי אז אמרה לך, ונפשי אשר פדית. על מה אני שר? שפדית. אני לא שר שהם תבו, אלא שפדית. אם כן, מה אמרנו? הבינו עכשיו הוכחות שמאמר חז"ל, מעשה ידיי טובים בים, זה המצרים, וזה לא היהודים. לא כמו הפירוש הראשון. הפירוש הראשון, אנחנו מסכימים. הוא מדבר על דבר אחר. זה תנחומה ומדרש רבה. זה על בלילה. והגמרא זה בבוקר כשיצאו. שם זה על היהודים. גמרא על המצרים. שם זה השירה הלילית הקבועה, פה זה שירה מיוחדת בבוקר. אם כן, איך אומרים בגמרא? חדה מר חדה, חדה מר חדה, ולא פליגי. אין מחלוקת בין הגמרא והמדרשים. אם כן, חוזרת השאלה. למה אסור לשמוח? למה? מה הבעיה לשמוח שהגויים והרשעים והרוצחים תבו? תירוץ. כתוב בספר אש קודש של האדמו"ר מפיאצצנה, הרב קלמן קלמיש שפירא. קלמן קלמיש קלונימוס שפירא. זה דרשות שהוא אמר בשבת בגטו ורשה בזמן המרד. בשבת, מוצאי שבת הוא רשם. שם הכל בקד חלב, נעלם בחורבות ורשה. ואחרי הרבה שנים הפועלים מצאו את הקד, הוציאו את הספר הזה, ספר אש קודש. ספר מופלא. בספר שלי על השואה, שנקרא אורות מאופל, יש פרק על הספר הזה, על הספר אש קודש. הוא אומר, אתם המלאכים, יש לכם מושג מה שעובר עלינו? אתם המלאכים, כבר גירשו אתכם, ביזו אתכם, הכניסו אתכם למחנה השמדה. יש לכם מושג מה עובר עלינו שאנחנו חיים בפחד ורעדה כל רגע, שהורגים לנו את המשפחה? אני חושב בהפגזה הראשונה על ורשה נהרגה ביתו ובניו הכל ונשאר לבד. הוא אמר גמרנו, גמרנו, אני כבר הפסדתי את המלחמה. יש לכם מושג? אם כן, המלאכים לא צריכים לומר שירה. אנחנו, כן? המלאכים, למה שיגידו שירה, המלאכים? לא קרה להם כלום? ולנו קרה. אז אנחנו אומרים שירה. ואגב, אשר המלאכים לא הורשו לומר שירה. ואנחנו אמרנו שירה?
כן. אז ישיר משה ובני ישראל. אבל איך אמרנו שירה? אחר כך גם אנשים אמרו שירה. כדי שלא ישמעו, חיכו בתופים. שלא ישמעו. אז אמרו שירה. וכל יום אתה אומר את זה בשחרית. כל בוחרי מרקת. זה לא אומני. וזדים טיבעת. ויחסו מים צריהם. אחד מהם לא נותר. אחד מהם לא נותר. זאת אומרת, אחד כן, פרו, אחד נותר. אז זאת שיבחו אהובים ורוממו לאל. ונתנו ידידים זמירות, שירות ותשבחות, ברכות והודעות למאיר לכל חי וקיים. שירה חדשה שיברו גאולים. ודאי ששרנו, זה בשחית, ערבית, העושה לנו זיסים, ונקמה בפרו, המכה בברתו, כל ברכי מצרים, ואת חוטפיהם ושונאיהם, בתומות טיבה, פרו ובנים גבורתו, בניו. אשכנזים, בנים, ספרדים. פרעו בניו ורתו, לך אנו שירה בשמחה רבה. מה, מה? וכל יום אומרים אז ישיר, שירת הים. אז ודאי שאנחנו אמרנו שירה. מה אתה מערבב את המלאכים? ואנחנו. גם שירת דבורה. היא אמרה שירה, נכון. וחנוכה. מסרת גיבורים ביד חלשים. מה, עוז צור? זה לא יפה. ודוד, ירדפה אויבי וסיגם. וחזקיהו מלך יהודה נענש. כי הוא לא אמר שירה. ודאי זה לא אמר שירה. המלאכים לא, כי הם לא סבלו. אז למה שיגידו שירה? יושבים להם שם. אנחנו כן. זה התירוץ הראשון. עושים סדר. שיטה ראשונה, מעשה ידיי, זה היהודים. שיטה שנייה ושלישית, שעוד מעט נראה, זה המצרים. ולמה לא לומר שירה? כן לומר שירה! נהרג ערפאת, הוא לא יודע מה קרה לו, שירה. המלאכים לא. אנחנו נעשה פעמיים. תירוץ שלישי. שזה הולך על השיטה השנייה שמדובר על המצרים. זה במדבר שור. מדבר שור, שין, נון. הקדוש ברוך הוא שמח באובדן הרשעים. שנאמר, באבות רשעים, רינה. המלאכים, אז עוד מעט נדבר על מלאכים. הקדוש ברוך הוא שמח. מה, הקדוש ברוך הוא שמח? אבל מה זה ידיו טובים בים? רגע. הוא שמח. זה... בגמרא, גם סנהדרין, באבות רשעים רינה. הוא פירש בזוהר. דיינו דווקא כשנתמלאה סעתם. נתמלאה סעתם. כי כל זמן שלא נתמלאה סעתם, למה שיובדו? אולי יעשו תשובה, אולי יש בהם גם טוב, הם לא רקובים לגמרי, הם עדיין בניו של הקדוש ברוך הוא. כשנתמלא סעתם הוא שמח. ופירוש, עניין השמחה הוא שבאמת כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, שילך הדבר על פי הכישור הטבוע של הסיבות, זה הולך לפי הסדר. זה הסדר שקבע השם בעולמו, שהרשעים, כשתתמלא סעתם, יאכלו.
בין אם הסיבות הללו הן טבעיות פשוטות המוטבעות בטבע יסודות ובריאות הגופניות. כלומר, העשב הזה הוא קמל. זה לא אסון. יצמח חדש. מה הבעיה? הפסד הוויה, הפסד הוויה. הרבה אומר על, מדבר על זה, שכך בנויה הוויה, מורה נבוכים. זה נרכב, זה חדש. מת השואל, נרכב, אדמה, סופגת את זה, ואז היא עשירה מן הגופות, ואז היא מצליחה. מחזור הטבע. הכל מת, כל הצמחים, כל בעלי חיים, הכל מת. צומח חדש יותר יפה. הפסד והוויה, ככה בנוי היקום. אפילו בני אדם, הוא מת. יתחיית המתים יהיה, מנתם הוא מת. השבוע הייתי בשני ניחום אבלים. ניחום אבלים, אישה, זקנה, זקנה. או, אווירה נעימה. הבת דיברה על השבחים עליה, ודיברה והתלהבה. אחר כך ניחום אבלים. על הבת של הרב ישעיהו דורון. אתה נכנס שם, שבור לגמרי. יוצא שבור לגמרי. צעירה. אדם הוא זקן, ותסרק ליום אחרון. אבל הוא צעיר, לא טוב. אבל כשזה זקן, נו זה טבע העולם. ודאי עצובים וכולו, אבל. פה מדבר לא על זה, מדבר על הרשעים. התמלא סעתם. ככה כל העמים. התמלא סעתם של המצרים, הלכו. נבוכדנצר מלך בבל, הפטרה האחרונה. חיסל את מצרים, אחר כך פרס מדי חיסלו את בבל, אחר כך יוון חיסלו, פרס ומדי, אחר כך רומא חיסלה את יוון, ורדה וחסלים, פחד גדיה, רד גדיה. זה טבע העולם. טבע רוחני. גופני, או שכך, יצר סדר הנהגה על פי מערכה השכלית שפועלת, גם כן, על פי דגלה וסדרה וחקקה לה, יוצר בראשית ברוך הוא. וכשנעשה הדבר, הרי נעשית כביכול מחשבתו וכוונתו מחוש מקדם, וזוהי שמחתו יתברך, שהרי הכין שינהג הדבר, על פי תכלית השלימות, כיוון שבחר בזה עניין הנהגה הקבועה. אז הוא שמח, שמח הכוונה. זה פועל לפי הסדר האלוקי. הפסד הוויה, התמלא סעתה. וכן בעניין ההוויה וההפסד, ההפסד הוא לצורך ההוויה, וכל בתור שמחה לפניו. אבל כל זה הוא אפשרי גם כן כשהרשעים נאבדים מפני שכל כך כבד אבונם עד שנהיו לשיגים בבריאה. לא? יפה מאוד. בסדר הנהגה הגדולה, בכל המציאות סידר ודבר שמו לצרף שיגים, כמו שמורמז בפסוק, הגו שיגים מכסף ויצא לצרף כלי, הגו רשע לפני מלך ויקון סדק כיסו. הרי הרשעים הגמורים שהגיע זמנם להתבער מן העולם, מתבערים על פי הדרך של קישור הסיבות מראש מקדם, סיבות רוחניות, וזוהי ודאי שמחה שלמה. לפני, לפני דבר שמו, שהדבר מגיע לתחתית הגוונה, כמו שכבר מראש הוכן. זה הולך לפי התכנון. הכל הולך לפי התכנון, רשעים הולכים מן העולם. אבל כשלא הגיע הזמן של הרשעים לאבד מן העולם, על פי הכרחים של הסיבות, כמו שסודר בכלל הבריאה, על פי סדרי כישורי הנהגה, אז אין העניין הולך על פי כללי הוויה והפסד, שכפי סדר תיקון הבריאה כולה בכלל. המצרים הלכו טרם זמן. למה? למה? אז מה, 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 מה נעשה? הם רוטפים אחרים, צריכים לטבוע. אבל כשעוד לא הגיע זמנם לטבוע. אפשר לחכות? אפשר היה. אבל הם רטפו אחרינו, וצריך לחסל אותם. אבל זה היה טרם זמן. לא נתמלא סעתם. אבל הם היו רעים גדולים. נכון. אבל עוד לא נתמלא סעתם.
והנה, מה זה שיר המלאכים? המלאכים. היינו, השגתם וסדרי הכישורים של הסיבות ומסובביהם, כי רק על פי זה ישיגו וישברו לקונם, ובזה יעלו אל מרום ההשגה בסולם המציאות. המלאכים מבינים, מכירים, את סדרי הנהגה האלוקית בהוויה, ועל זה הם שרים. וכשיגיע עיבוד הרשעים, על פי סדר צירוף השיגים, הרי כוח הפועל ברוך הוא, מסתלק מהם, והם נאבדים. תסתיר פניך יבהלון. כלומר, כל מה שקיים בעולם, קיים, כי הקדוש ברוך הוא מחיה אותו. מחדש אותו, הוא אוכל אותם, מסיבה ראשית. אומר הרמב״ם, בפרק הראשון, בהתחלת משנה תורה, הקדוש ברוך הוא ממציא את כל הנמצאים, וכל הנמצאים אינם נמצאים, אלא מהמיטת עם הצהוב, אם יעלה על הדעת, שהוא ממציא את כל הנמצאים, וכל הנמצאים לא יכולים להימצא. אם שנייה אחת הקדוש ברוך הוא יסלק את החיות האלוקית מן האמצעים, הכל חוזר לתוהו ובוהו ונעלם ועין וכעין. זה בספר תומר דבורה של הרמ"ק, רבי משה קורדוברו, שהקדוש ברוך הוא מחיה את כל הבריות, הוא גם מחיה מי שמשתמש בכוח הזה להעליב את הקדוש ברוך הוא. והמלאכים אומרים לקדוש ברוך הוא, סגור את הברז. לא. אומרים לו, אתה מלך נעלב. הוא אומר, איזה, הקדוש ברוך הוא סובל אלבונות כאלה. אבל אם יסלק את החיות, הכל נעלם. אז הקדוש ברוך הוא מקיים את הרשעים, מקיים, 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 עד שיתמלא סעתם, לוקח את החיות, הכל מתמוטט. הוא לא צריך לעשות פעולה, רק לסלק. ככה בנוי העולם. וזה המלאכים. מבינים? תסתיר פניך, יבהלון. אבל כל זמן שהם ראויים מצד קישור הסיבות שהוכן מראש לקיום, אז למה הם לא יתקיימו? נתחדש בהם העיבוד לצורכם של ישראל, לקדש שמו הגדול ברוך הוא בעולם, קידוש השם גדול, קריאת ים סוף וכולו, ולא כל העולם, שמעו עמים ירגזון, חיל עשיו, חיל אחז יושבי פלשת וכולו, שמענו, אומר יתרו, כי יוביש, הרי עדיין נקראים מעשה ידי, ידיו נתברך. קצת, 10%, 20%, 5%, לא יודע. שפעולתו עדיין חתומה בהם. וכוח הפועל, החיות האלוקית, עודנו מתחזק בנפעלים. על כן, לא היה דבר זה נאות. כי אם בקריאת ים סוף, באופן כללי הקדוש ברוך הוא לא עושה דבר כזה. נתמלא סעתם. אבל בקריאת ים סוף, זה היה חשבון אחר. שאז הנהיג השם יתברך את המציאות לשעה, הוראת שעה, יוצא דופן, ולא יחס של קישור הסיבות זה בזה. על כן היה אפשרי לדברים שעדיין בשם מעשה ידיו ייקראו מצד הקישור הכללי. מה זה הקישור הכללי? חיות אלוקית עדיין. ומכל מקום יהיו אבודים. למה? מצד הרצון הפרטי. פה יש סיבה פרטית מיוחדת. שהנהיגו, הנהיגו יתברך, וזו השעה. אבל אין בזה מקום כלל לשירת המלאכים, שאינה נוסדת, כי אם על פי סדרי כישורי הכוחות של ההנהגה בסיבותיהם הנהוגות תמיד. על כן אמר להם הקדוש ברוך הוא, מעשי ידיי טובים בים, כל זמן שעדיין שם מעשה ידיי ראוי להם, ופעולתי לא קלה מאיתם. הם מעשה ידיי, אני מקיים אותם. והרי זה שלא כמנהג, קישור הסיבות הרגיל, והם הטובים בים. הרי בטל הסידור המקושר, בחלק אל החלק, בכללות חלק, אחד מהמציאות, ואיך אתם אומרים שירה לפניי? כי במה תיקון השירה, עם דרך השגתם. כעת אינה שולטת, על כן לא קרב זה כל הלילה. סיכום, זה היה השיטה השלישית. שיטה ראשונה, מעשה ידיים טובים בים, זה היהודים. שיטה שנייה ושלישית, זה המצרים. אז למה אסור לומר שירה? תירוץ ראשון. לנו מותר לומר שירה, כי אנחנו סובלים.
המלאכים לא, הם לא סובלים. שיטה שלישית, שהיא גם, שמעשה עדיין טובים בים, זה המצרים. המלאכים לא יכולים לומר שירה, כי שירת המלאכים זה סדרי ההוויה הגשמיים והרוחניים, וזה לא כפי סדר ההוויה, כי לא נטמע לסעתם. הרמב״ם אגב, בסוף מסכת ברכות משנה, בפירוש הרמב״ם על המשנה, עת לעשות לשם הפרו תורתך. כולם יודעים את הדרש של חז"ל, אבל מה הפשט? הוא אומר, הפשט הוא, יש רשעים, ומגיע להם עונש. עוד לא מגיע להם עונש. הם לא יתמלא סעתם. אז הקדוש ברוך הוא גורם שיתמלא סעתם. כי השם רוצה לפעול. אז הוא גורם שיתמלא סעתם. עת לעשות לשם, השם רוצה להניש אותם, אז הוא גורם שיפרו תורתך, כדי שתתמלא סעתם. שכמובן יש על זה קושיה, איפה הבחירה החופשית? זה גם הקושיה על פרעה. זאת אומרת, יש שם ברמב״ם, תסתכלו, בסוף הפירוש, איזו נקודה סודית, פנימית, עמוקה, שלא כדרכו במשנה, שהוא מסביר הכל פשוט, אוי, זה רעיון עמוק, סודי, שהקדוש ברוך הוא גורם לרשעים להיות עוד יותר רשעים כדי שיוכל לחסל אותם. כי אחרת זה נמשך ונמשך. אז זה מתחבר לזה. תירוץ רביעי. מעשה ידיי טובים בים, זה היהודים. יהודים, מצרים, מצרים, יהודים. זה פירוש של רבי יוסף זונדל מסלנט, שהיה תלמידו של רחמים מוולוז'ין, והיה רב של ירושלים. היה גאון עצום וצדיק עצום. יש ספר עליו שנקרא הגאון רבי יוסף זונדל מסלנט, הצריז, הצדיק רבי יוסף זונדל, הצריז. הוא אומר דבר כזה. כתוב במסכת סנהדרין צדיחי את עמוד ב', ידוע, סנחריב בא למלחמה נגד המלך חזקיהו, וזה קטסטרופה. הוא כבש כל ארץ ישראל, נשאר לו רק ירושלים. הוא התקדם לירושלים אפילו בלי הנשק הכבד. רב שקי עמד על החומה ואמר, להג לנו, אני נותן לכם מתן 2,000 סוסים, אם תצליחו להושיב עליהם בן אדם שלא ייפול מן הסוס. היינו כל כך מותשים, רעבים, מה שאי אפשר לתאר. לא יכולנו לשבת על סוס. והוא עומד על החומה ולועג. אפילו סנהדרין כבב, חזקיהו אמר, אולי אני אכנע. אמר ישעיהו, לא, לא להיכנע. היה אחד, איך קראו לו? שבנה, רצה להיכנע. בבחירות היו לו 130 אלף, וחזקיהו 110,000. אני הולך, אני נכנע. שלחץ, אני נכנע, פתרו את השער, נכנס לשער, השער נסגר. אמר, איפה החבר'ה שלך? סנחריב והרג אותו. שבנה. הוא אמר, חזקיהו, לישעיהו הנביא, הם רוב, הולכים אחרי הרוב, דמוקרטיה. אמר, לא, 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 לא. זה קשר של רשעים. קשר של רשעים אינו מן המניין. מה, יעשו החלטה דמוקרטית שאפשר להרוג את כל היהודים, אז זה דמוקרטיה? זה משפט נירנברג. נכון, זה הושג דמוקרטית, אבל זה בלתי מוסרי. וכן, היה אבוד. ובלילה אחד מתו 185,000 גייסות. לא יודע מה זה גייסות. אם זה כיתות או מחלקות או גדודים, לא יודע. כולם מתו בלילה אחד. איך? ההיסטוריונים אומרים,
חיידק אלים. אתם ראיתם את החיידק? אבל חז"ל אומרים, המלאכים, אוזניים גילה להם, ושמעו שירה מפי החיות, ומתו. לשמוע שירה מפי החיות, זה לא כל אחד. צריך להיות במדרגה גבוהה מאוד. נשרפו ומתו. אמרו המלאכים, ריבונו של עולם, היהודים עוברים בים, והמצרים רודפים אחריהם. אנחנו נשמיע שירה למצרים, כמו שיהיה בעתיד עם סנחריב. הם ישמעו את השירה שלנו וימותו. אמר לה הקדוש ברוך הוא, לא, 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 לא. סנחריב, הוא היה רשע, אבל לא עד כדי כך. אבל המצרים, הם זרקו את התינוקות שלנו לים. מעשה ידיי טובים בים, התינוקות, ואתם רוצים להרוג אותם על ידי שירה עדינה ונחמדה? לא, מידה כנגד מידה, הם יטבעו בים. אם כן, מעשה ידיי טובים בים, זה התינוקות שזרקו. איזה פירוש מבריק, לא יאמן הפירוש הזה. טוב, עד כאן.